Hola Marky, Mazal Tov de todos nosotros. Mazal Tov Marky, Mazal Tov Marky. 60 años de לא 60 שנה לא הולכים ברגל, אנחנו מאחלים לך עד 120, כי אתה באמצע החיים פשוט. עד 120, הרבה אושר, הרבה שמחות, הרבה בריאות. כי העיקר הכסף, הבריאות הולך ובא. ורק דברים טובים יחד עם המשפחה, אז רצינו לפחות להיות נוכחים בצורה הזו ביום החשוב הזה, אז באותו יום אנחנו נזכור שזה יום הולדת שלך ונקווה להיות איתך אולי גם בטלפון. המון נשיקות לכולם וחבל שאנחנו לא בשמחתו. נכון. דש חם לכולם, ושוב מזל טוב ממשפחת ססרקס החצויה, חלקה באורוגוואי וחלקה בארגנטינה. Hola Marky, yom holedet sameach. Yo estoy más alto, vos estarás más alto. Yo me imagino. Más alto Marky. בהצלחה לישראל.